אני לא אעצור הרבה, אני אעצור לכמה שניים. אני נכנס פנימה. אני רוצה שתסתכלו על החומה. החומה היא חומה מקורית של הבית מאותם ימים, אנחנו צריכים לספר על זה, אבל אני רוצה שתראו איזה אלמנט מעניין. שימו לב שבצד הקרוב לבית החומה עולה. היא לא ממשיכה באותו גובה, יש לה איזה מין עלייה כזאת מוזרה. תזכרו את זה. איך שאנחנו נכנסים מצד ימין שירותים? יוצאים מחדרה. ואם הוא הזכיר את זה, אז הזכרתי כבר קצת את עלייה שנייה. עלייה שנייה הרבה מאוד עיקרים. סליחה, הרבה מאוד פועלים. מתפרנסים מפרדסי חדרה, ויש לנו כמובן, כמו שעמית אמר, סיפורים, אז תזכרו ש-40 גרעיני התיישבות, מעל 40, יצאו מחדרה. הסיבה היא שלחדרה היו באמת מגוון מאוד גדול של סוגי אדמות ומרחבים, לא הייתה בעיה לתת לאיזה גרעין התיישבות, לתת לו קטע קרקע ולהגיד לו, פה אתה מתבסס. אז האתר שהגענו אליו הוא האתר האחרון הרשמי שלנו היום. אנחנו נחזור גם ברגל, אולי אני אגיד עוד כמה מילים בדרך, אבל בעצם כאן אנחנו, לפי התוכנית, אנחנו מסיימים את היום הזה. לפני שנצא לסיור, אז א', אני רוצה לסכם בזה שהרבה פעמים אני אומר חדרה לאנשים, ואומרים, אוקיי, חדרה, אני מקווה. נכון, כיכר של חדרה. לא דיברנו על זה כשהיינו במרכז העיר, אבל פעם חדרה הייתה מרכז הארץ. לא היה מישהו שהיה נוסע מאזור מרכז הארץ לאזור הצפון ולא היה עובר בחדרה. חדרה הייתה לב הארץ פעם, בשנים האחרונות כבישים עוקפים וכבישים מהירים בעצם גנבו את... בתוך אנחנו נהיה פה 20 דקות, ואחרי זה נצא החוצה ותוכל לקרוא לסגור עם הצריכה. אז כמו שאמרנו, חדרה הייתה המרכז. סיפרתי קודם שכשהקימו את בית המלון על חוף הים, את מלון רמדה, ואמרו, זה המלון הראשון של חדרה, אמרתי, חבר'ה, היו הרבה קודם. אז הזכרתי את זה. אז מה שאני מקווה שבאופן כללי באתם, טעמתם, ראיתם, שמעתם קצת סיפורים, יש עוד המון. יש עוד המון גם במרכז העיר, אבל שימו לב, חדרה מוקפת כולה באזורי טבע נפלאים. יש לנו החל מהמזרח את אזור זיתא, שאזור טיולים נפלא. יש לנו במערב את החולות ואת פארק השרון, ויש לנו המון אתרי טבע מסביב בעוטף של חדרה, שחלקם אנחנו מטפחים, חלקם אנחנו הולכים ומאבדים. אבל זה אולי נושא לטיול אחר. איפה אנחנו נמצאים? אנחנו נמצאים בביתה של משפחת פיינברג. לוליק פיינברג הוא היה אחד מארבעה הראשונים, אתם זוכרים את התמונה של הארבעה שמגיעים לשמור על האדמות, לחן. אחד מאותם ארבעה הראשונים. הוא גם משודח במשפחתית למשפחת חנקין. אנחנו אולי נסתכל על זה אחר כך. והוא למעשה, אחד מראשוני המתיישבים בחדרה, הוא נחשב למייסד בעוד כמה מושבות. הנה, אפשר לראות את תמונתו פה על הקיר. זה לוליק, איש דומיננטי, איש ציבור. והוא מקים את ביתו בחדרה, כאחד המייסדים, עוד פעם, כאחד הראשונים שמגיעים, הוא מקים את ביתו. בהתחלה הוא בונה בית, בונה אורווה, כנראה שהאורווה עדיין קיימת, אנחנו לא בטוחים עם המבנה שבחצר האורווה, זה האורווה הראשונה שהוא בנה, אבל בהתחלה הוא בונה בית קטן וצנוע, שבעצם היום מה שאנחנו רואים ממנו זה אגף הימני שלכם. אם אתם רואים כל האזור הזה, אנחנו תכף נלך לסייר, אז תבינו על מה אני מדבר, אבל אפשר לראות זה גם בסכמה הזו. בהתחלה הוא בונה רק את שלושה חדרי מגורים בלבד, שלושה חדרי מגורים, אמרנו שירותים, מטבח, הכל בחוץ בחצר. ובהמשך, כאשר המשפחה קצת יותר מתבססת, כנראה שלא הרבה שנים אחר כך, הם מחליטים להרחיב את הבית. איך הם מרחיבים את הבית? אם תסתכלו למעלה, יש לנו פה רילסים של מתכת, הם בעצם לוקחים את החצר, את הגן הקטן, את החצר שהיה פה, שהייתה פה, ומקרים אותה. איך אני יודע? אם תסתכלו למשל פה, על האביזרים האלה, אפשר לראות שהחלון הזה פעם הוא היה חלון חיצוני. בעצם זה היה, אנחנו כרגע מחוץ לבית המקורי. איך אני עוד יודע? חלקכם לא תראו, אבל אחרי זה שתקומו תראו. אפשר לראות פה את האדנים האלה שהם בעצם המרפסת. אני כרגע מחוץ לבית, ועכשיו אני במרפסת של הבית המקורי. אז נצייר, תסתכלו, אפשר ממש לראות את המבנה הזה.
אז אמרנו, הבית מתחיל כבית קטן של שלושה חדרים. אנחנו נסייר וננסה, למרות הקבוצה הגדולה, ננסה לראות אלמנטים בתוך הבית. יותר מאוחר הבית הזה מורחב, נמנים לו אגפים נוספים. אגף אחד בגב שלי, האגף הדרומי שהיה אגף שירות. יש פה מטבח מאוד משוכלל שאי אפשר לבקר בו היום לצערנו, עם תנור שדלק 24 שעות ביממה. היה פה תמיד מים חמים בבית הזה. דמיינו לפני 110 שנים בערך. האגף שם נבנו חדרים נוספים, ובין היתר באגף ההוא הייתה עוד קומה, הייתה קומה שנייה. ואם אתם זוכרים את המדרגות, הראיתי לכם בחומה מין עלייה כזאת, אלה בעצם, זאת הייתה העלייה. רואים אותה כאן? כן, מי שרואה, אם לא אני אציג את התמונה, אחרי זה אנחנו נספר עליה קצת יותר. לא יודע כמה תצליחו לראות, אבל אפשר לראות ממש את הנישה הזאת בחומה, רואים? החלק הזה שהחומה מתרוממת ולא ממשיכה בקו ישר. אלה, זה בעצם היה מדרגות חיצוניות, שם היו מדרגות, זאת העלייה הזאת, זאת העלייה לקומה השנייה. אנחנו תכף נזכיר מה קרה לעלייה, מה זה? זה היה צמוד את זה, זה המעקה. אותה עלייה זאת המעקה, והיו מדרגות שעלו אל הקומה השנייה. הקומה השנייה, היו בה עוד חדרים נוספים, וזה אומר שבגל השני של הבית הזה, זה היה בית גדול מאוד, כמו שבניגוד לבית שהראיתי לכם מצד שני, בית קוטלר, שהיה בית ראשונים פשוט ותמים, הבית הזה גדל. ועם הגדילה שלו הוא הלך והשתכלל. הבית הזה, אנחנו בעצם נמצאים בקצה הדרומי ביותר של המושבה. אנחנו התחלנו מיחן, והלכנו כל הזמן דרומה בגדול. אנחנו נמצאים בעצם, הרחוב שבגב שלנו זה כבר סוף המושבה, פה כבר לא הייתה המושבה. ולכן, כאשר ב-1921 מגיעה כנופיה גדולה של ערבים מקקון להתקיף את המושבה חדרה, אחד הבתים הראשונים שהיא מגיעה זה הבית הזה, והם אכן בוזזים, פושטים על הבית הזה, בוזזים אותו, פוגעים בו מאוד, מאוד ואף מציטים אותו. והתמונה הזאת, באמת מה שאפשר לראות זה שהקומה השנייה שרופה. הקומה השנייה שרופה, ויותר מאוחר היא לא נבנתה שוב. כאשר החליטו לשפץ את הבית, בעצם מגלחים את הקומה השנייה, המדרגות נעלמות, הם נעלמו כבר פה, אתם רואים שבתמונה הזאת הם כבר לא מופיעים, והבית הזה הגיע למצב שהוא נמצא היום. עכשיו, הבית אחרי התקפה של 21, הבית ניטש. משפחת פיינברג מחליטה לעזוב, או מי שנשאר ממשפחת פיינברג, אנחנו נזכיר חלק מהדמויות, אבל מי שנשאר ממשפחת פיינברג, בעיקר האימא, פני, מחליטה לעזוב את חדרה, לעבור לגור כבר, היא אישה מבוגרת, היא עוברת לגור כבר ליד ביתה. והבית הזה מוזכר, מוזכר לכל מיני דיירים, ואחת הבעיות שכל דייר שמגיע טיפה משנה. טיפה משנה, וכאשר באמצע שנות ה-2000 מחליטים לשקם את הבית הזה במסגרת התוכנית הלאומית של שיקום אתרים ברמה לאומית של משרד ראש הממשלה, מגיעים לבית שהוא כמעט חרב, או הבקירות עצמם קיימים, אבל הבית היה במצב רע מאוד. אני זוכר שהגענו לפה רצפה מתפוררת, הקירות כולם מסוידים בכל מיני צבעים מוזרים. בשנים האחרונות שלו הבית הזה היה איזה מין בית של אומן כזה שהוא עשה בחוגים, ולכן הוא ישר לעצמו. ואז מתחיל תהליך מאוד מאוד גדול של שיקום הבית. לוקחים את הבית הזה ומנסים להביא אותו למצב של 100 שנים אחורה, להחזיר אותו 100 שנים אחורה לימי התפארת שלו, לימי 1910, משהו כזה, הימים שבו הוא היה הכי מפואר שאפשר. ולצורך זה מסתבר שאין לנו תוכניות, אין תוכניות, אין קבלות, אין אישורים, לא יודעים שום דבר על המבנה של הבית. מה שכן יש לנו זה המון עדויות של בנות המשפחה. בעיקר אנשים חיו עד גילאים מאוד מבוגרים, ובמהלך השנים, החל משנות ה-80, אפילו לפני זה, צוות החן, צוות המוזיאום, ריין חלק גדול מבנות המשפחה. זה הייתה כן, כן, מיד אני אזכיר. הייתה נכדה אחת שנקראה זוהר, זוהר ויליבוש, שהיא גם כן אישה דומיננטית בפני עצמה, אבל היא סיפרה, היא הייתה ילדה קטנה, היא ביקרה הרבה בבית, והיא סיפרה, היא אמרה, פה היה חדר כזה, פה ישבנו ככה, הצבע של הקיר היה ככה. עמית כבר הזכיר את תמר אשל, שהיא עוד מעט חוגגת 100 לדעתי. גם היא שיתפה הרבה מאוד פעולה והייתה מעורבת פה. אני זוכר שהייתה מגיעה כמעט אחת לשבוע, הייתה לוקחת את האוטו שלה, הייתה כבר מעל 90, הייתה לוקחת את האוטו הקטן שלה מירושלים, מגיעה לפה ומשתתפת בה ממש בתהליך השחזור. היא הייתה מגיעה ואומרת, פה היה ככה ושם היה ככה.
בארכיון העיר יש הרבה מאוד תיעוד מילולי סיפורי, לא תמונות יותר מדי, אלא מילולי סיפורי על מה היה בבית הזה. ואז הן מתחילות לספר ואומרות, פה היה קישוט כזה, ושם היה קישוט כזה, ופה הייתה דלת, והיום לא מוצאים את הדלת. ואז חיפשו, רדו טיח ומצאו דלת. אז אם אני לא טועה, הדלת הזאת נעלמה, היא הייתה סתומה, אף אחד לא ידע שהיא קיימת, ורק במהלך השיקום, כשהתחילו להרוס ולשבור, מצאו את הדלת הזו. וכך עוד דברים, ואחד הדברים, הפרויקטים המאוד מאוד מרשימים שנעשה פה, זה שחזור ציורי הקיר. כל הבית הזה, כנראה ב-1911, או בשיפוץ הגדול שהם עושים, לוליק שהיה אסתט, היה ידוע באסתטיות שלו, מצייר ומקשט את כל הבית. הוא מזמין ציירים, כנראה משפחה מיפו, לא יודעים, אין לנו הוכחות, אבל לדעת שי פרקש, המומחה בתחום, בתחומו בארץ, הוא טוען שזה מאוד דומה לדגמים של משפחת קרול, מה שהייתה עושה משפחת קרול, ושי פרקש אישית מגיע לפה, ואני זוכר אותו עם בקבוק של אמוניה ועם סכין מנתחים, מגרד פיסות טיח ומחפש את ציורי הקיר. ידענו שיש, והלכו וחיפשו אותם, ואם אתם רואים עכשיו חלקם שוקם, אתם רואים את זה, כל מיני אלמנטים חוזרים על עצמם שנעשו בעזרת סטנצל, בעזרת שבלונות. מה שאתם לא רואים, תסתכלו רגע על הקיר הצמוד אליכם, יש פה דגם שנראה עץ. זה ממש ניסיון לתת תחושה שהקירות פה מצופים, מחופים בעץ. אם תסתכלו פה, לא תוכלו לראות, אבל אפשר פה לראות את הציור המקורי. לא את הכל, רוב הציורים שתראו הם משוחזרים, הם צוירו מחדש, לגמרי מחדש, אבל בנקודות מסוימות שאני אוכל, שעל חלק אני אצביע עליכם, אפשר לראות את הציור המקורי. זאת אומרת, חשפו, גילו את הציור המקורי, ובעזרת הציור המקורי שחזרו את הציור. אז זה סיפור בגדול על בית המשפחה. אני יודע שאנחנו קבוצה גדולה, אבל ננסה בכל זאת לטייל בין החדרים. אני אנסה להסב את תשומת לבכם לכמה אלמנטים מעניינים ולסיפורים... אוקיי, אז ככה. אני התכוונתי, אמנם אפשר, אני אגיד בכל זאת. בחדר ההורים יש על הקיר ציור מדויק של כל המשפחה. את יכולה לדעת בדיוק מי היה קרוב של מה, מי, ואנחנו מדברים, הכינוי שם, הכותרת שם זה השבט. השבט. הבלקינים מתחברים עם הפיינברגים ומתחברים עם החנקינים, ואתם תראו שם על הקיר את כל החיבורים ואת כל הצמתים. אבל חשוב לציין שכשאני אומר לוליק פיינברג, אז אני מדבר על ההורים של אבשלום פיינברג. ואבשלום הצעיר, הוא לא נולד אמנם בחדרה, אבל הוא גדל בחדרה, ואנחנו עוד מעט נבקר בחדר הפרטי האישי שלו. אנחנו מדברים על אותו אבשלום, שפגשנו אותו כבר בגן המייסדים, כאותו אגרונום שעבד עם אהרונסון. אז אנחנו נעשה כאן רק למדריכים ולמי שמעניין, יש פה הרבה מאוד סרטים שאפשר לראות אותם, אם מגיעים עם קבוצה, אפשר לתאם איתם מראש. יש להם מצגת מאוד יפה על השיקום הציורים, באמת על כל התהליך של השיקום. יש להם סיפור המשפחה, סיפור דקל, סיפור מציאת גופתו של אבשלום. יש להם די הרבה סרטים, אפשר להושיב את הקבוצה פה ולהראות, עוד פעם, בהתאם להקשר של הסיור, להראות סרטים או שקשורים למשפחה או אל הבית או שהם ביחד, כדאי לתאם ולבקר. אז בואו, אנחנו ננסה לקום. מי שיכול, תלכו דווקא אחורה ותיכנסו לקום.